נסיעה בסיבוב, אז אוי, אני פרסית לך, אז רובה אני אשים את הפעם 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 בסדר, אני אשים את הפעם אני אשים את הפעם אני אשים את הפעם למה אין מרבית בגרסים את משלחת לנו אנחנו פרסים את הפעם עשר, אני רוצה להוסיף חמש. הרבה לא נכון, אני אקסמים קודמיות. אמר רבי לזר, אמר רבי חנינה. אני חכמים מרדים שלום ברלו שנימה.